נציב יום. התורם ביקש שכל מי שדיבר לשון הרע עלינו ישוב בתשובה שלמה ויבקש מחילה, ובזה תהיה זכות גדולה לאחדות וקירוב הלבבות להבינו שבשמיים אמן. ושרה בת אסיה תצליח בדיון ויתמלאו כל משאלות ליבה לטובה, אמן ואמן. מצוות צריכות כוונה חלק כ"ח ברכות קריאת שמע אהבה רבה בברכת אהבה רבה נרמזים כמה זכירות וראוי לאדם לכוון בהן כך מביא המגן אברהם סימן סמך סעיף קטן בית. כשאומר, ובנו בחרת, לפני קריאת שמע, ובנו בחרת מכל עם ולשון, צריך לזכור את נתינת התורה לעם ישראל, ומקיימים בזה מצווה. הרי אני מכוון לקיים מצוות זכירת מתן תורה כאשר ציווה אשר. כשהוא אומר בקירבתנו, אז הוא נזכר במעמד הר סיני שקרב אותנו השם לעבודתו ומקיים את המצווה. הרי אני מכוון לקיים אצלו את מעמד הר סיני כאשר ציווה השם. כל זה כמובן במחשבה כי אי אפשר להפסיק שם. כשאומר לשמך הגדול, כל זה כתוב גם בסידורים, בקטן. כשאומר לשמך הגדול, יזכור מעשה עמלק, מפני שאין השם שלם עד שימחה זכר עמלק, יד על כס יא. השם לא שלם עדיין, יא, הצי. צריך להשלים אותו. מתי זה יהיה? במחיית עמלק. אז צריך לזכור בזה, הרי אני מכוון לקיים מצוות זכירת מעשה עמלק, כאשר ציווה השם. וכשהוא אומר להודות לך, מכוון לזכור מעשה מרים, מפני שהפה לא נברא אלא להודות, ולא לדבר לשון הרע. ואז מכוון לקיים מצוות זכירת מעשה מרים, כאשר ציווה השם. וכשהוא אומר ליחדך באהבה, נזכור את מעשה העגל, משום שלעולם בני ישראל אוהבים את השם. מלבד בזמן העגל במדבר, שם זה לא היה אהבה. על כן מקיים מצוות זכירת מעשה העגל כאשר ציווה השם. אז יש פה חמש מצוות לפני שאומרים שמע ישראל. בקריאת שמע מקיים שלוש מצוות מצוות קריאת שמע קבלת עול מלכות שמיים בזכירת יציאת מצרים יש עוד מצווה ייחוד השם הוא לא כותב אותה משום מה לפני שמתחילים קריאת שמע אז מכוונים במחשבה הרי נמכוון קיים מצוות קריאת שמע קבלת עול מלכות שמיים, ביחוד השם יתברך. שאנחנו אומרים שמע ישראל לשם הקלון שם אחד, זה ייחוד השם יתברך. וזכירת יציאת מצרים, זה אומרים בפרשה האחרונה. אז בפסוק ראשון, כשאומרים את שמע ישראל, התורה חיווה אותנו פעמיים ביום, שחרית וערבית, יש לכוון. הרי אני מכוון לקיים מצוות קריאת שמע כאשר ציווה השם, בקבלת עול מלכות שמיים, קבלת עול מצוות, בייחוד השם יתברך, כמו שאמרנו. וחייבים באמירת פסוק ראשון של שמע ישראל, לדעת שיש חובה להבין את פירוש המילים ולכוון בהם. והוא הדין בברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, וזה דין לעיכובה, אם לא כיוון בפסוק ראשון, כמו שלמדנו, אדון הכל היה וביה, תקיף בעל היכולת ברכות כולם, ועוד פעם, באחד שזה הקדוש ברוך הוא, אל יחיד ומיוחד, מושל בשבעה רקיעים בארץ וארבע רוחות השמיים. יש שם גם, ונקדשתי בתוך בני ישראל, ארבע מיטות שהוא מקבל עליו, ובאחד הוא מתכוון לסקלה. ואחר כך יש לנו מיטת שרפה, כשאומר בכל נפשך, ואחר כך נפשכם הבא זה מיטת הרג, ואחר כך נפשכם נפ, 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 האחרון זה מיטת חנק. שאדם מוכן למסור את נפשו על קידוש השם. בפרשת ויאמר צריך לזכור את יציאת מצרים, כתוב שם גם בסידור למטה, משום שיש חיוב מן התורה לזכור יציאת מצרים ביום ובלילה. על כן קודם האמירה יכוון לקיים מצוות סחירת יציאת מצרים כאשר ציווה השם. המצוות שניתן לקיים בקריאת שמע, יש עוד מצוות רבות שניתן לקיים מלבד אלה שאמרנו, שאומר בפסוק הראשון את המילים, השם אלוקינו יכול לקיים שתי מצוות ראשונות מהמצוות התמידיות. אחת זה להאמין במציאות השם, שהוא משגיח ביכול, בי הריני מכוון לקיים מצוות אמונת השם כאשר ציווה השם וגם שלא להאמין באלוהים אחרים הריני מכוון לקיים מצוות לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי כאשר ציווה השם אז עוד שתי מצוות שיכול לכוון כשאומר השם השם אלוקנו שהוא משגיח עלינו בפרטות וגם השם שאנחנו מאמינים באמונה שלמה בשם יתברך כאשר ציוונו וכשאומר שם אחד יחשוב שהשם הוא אחד הרי אני מכוון לקיים מצוות ייחוד השם כאשר ציווה השם אז הנה הוא אומר את זה פה ולא אומר את זה בהתחלה לפני שמתחילים כשאומר ואהבת יכניס את אהבת השם יתברך בליבו שלא יהיה כדובר שקר חלילה, וידע כי הדרך להשיג את אהבת השם זה על ידי מחשבות של גדלות השם וקטנות האדם. ועל כל הטובות שעושה עימנו בקביעות דבר יום ביומו, אז יכוון גם כתוב בסידור, לקיים מצוות אהבת השם כאשר ציווה השם. ברגע שהוא אומר ואהבת, לפני כן כתוב יכוון לקיים מצוות אהבת השם כאשר ציווה השם. כשאומר ובכל נפשך עליו לדמות בנפשו כאילו מוסר את נפשו עבור קיום התורה ומצוות כפי שהקדוש ברוך הוא מצווה לקדש שמו בעולם ויקיים מצוות קידוש השם כאשר ציווה השם. זאת הייתה המצווה שהמתין לה כל ימי חייו רבי עקיבא שהרי דרשו חכמים בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. שאדם יהיה מוכן למסור את נפשו בשריפה. שם כתוב שזה בשריפה. והוא כיוון כל ימי נצטערתי על פסוק זה, מתי יבוא לידי ואקיימנו. ובסוף הוא זכה להיות הרוג מלכות ומעלתו בעולמות העליונים לאין שיעור. אז מכוונים פה בכל נפשך ובכל נפשך מכוונים למצוות קידוש השם ובמיתת שרפה. וכשאומר ובכל מאודיך, יהרהר בדברי החכמים, שהכוונה בכל מאודיך זה בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, הביא מודה לו במאוד מאוד, בין אם הביא לך טוב, בין אם הביא לך איסורים, כי בכל מקרה אדם מצווה לקבל באהבה את כל מה שנגזר עליו. לכן, יקבל את הכל בשמחה ובאהבה. הריני מכוון לקיים מצוות אהבת השם, כאשר ציווה השם. זה בכל מאודיך. וכשמקבל עליו עול מצוות באמירת הפרשה השנייה של קריאת שמע, מחי... מקיים מצוות הלב לקבל על עצמו עול מצוות. ובשעה זו יתבונן בדברים ויכוון. הרי אני מכוון לקיים מצוות קבלת עול מצוות, כאשר ציווה השם. כל אלה מצוות דאורייתא, שהאדם מכוון ומקבל שכר עליהם מלא. זה מצווה לשמה, וכך צריך לכוון. כמובן שלא זוכרים את כל מה שאני אומר, אבל חוזרים על השיעור, או קונים את הספר, כאשר ציווה השם. ובסידור או כותבים בעיפרון או שמים מדבקות בכל מקום ומקום ואז בן אדם לא שוכח. באמירת וחרה אף השם, לא אומרים בחרף, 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 זה כמו בחרף. אף. אף, צריך לעשות הפסקה. בחרה אף השם, מקיימים מצוות יראת השם. לחשוב על חרון אפו של הבורא כנגד החוטאים. הריני מכוון לקיים מצוות יראת השם כאשר ציווה השם. וכשהוא אומר, לא תטורו, זה אחת משש מצוות שיכול לקיים אדם בכל רגע, אז לא לטור אחרי מחשבת הלב אחר מראי העיניים. לא תטורו אחרי לבבכם, זה מינות. מינות, שאדם יכול להיכנס לו מחשבות של מינות בלב. צריך להיזהר מזה. ולא תטורו אחרי העיניים. אז כמובן, אם עוברת מחשבה והוא מסלק אותה, זה לא כלום. אם הוא ראה אישה כהרף עין וסלק את עיניו, זה לא כלום. הבעיה זה תטורו. תטורו זה מלשון ריגול. ויתורו את הארץ. אז הוא מרגל, מחפש, לראות. זה עבירה. אז צריך לדעת. הריני מכוון לקיים מצוות ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם כאשר ציווה השם. מתי הוא מכוון? כשהוא אומר ולא תתורו. כשהוא אומר את המילים וראיתם אותו, שזה לפני כן, לא יודע למה הוא דילג ככה, אומר בפרשת ציצית, יסתכל בחוטי הציצית ויזכור את כל מצוות התורה, כי ההסתכלות בציצית מצווה היא. ולא רק בזמן התפילה מקיים מצווה זו, אלא בכל שעה שהאדם מביט בציציות, הוא זוכה לזה, ויכוון, הרי אני מכוון לקיים מצוות וראיתם אותו כאשר ציווה השם. אתה הולך בדרך, רואה את הציציות, אומר, הרי אני מכוון לקיים מצוות וראיתם אותו, אתה מקיים מצווה דאורייתא. אף לא ופלא, נו, אין רגע שאתה לא יכול לקיים מצוות, רק תרצה ותחפוץ. יהיה לך מלנת אלפים. אז כשאתה מסתכל וראיתם אותו, תכוון בראש, כשאתה מקיים מצוות עשה דאורייתא של ראיתם אותו. כי יש פוסקים שהראייה עצמה היא מצווה דאורייתא. עכשיו, תפילת שמונה עשרה. בתפילת שמונה עשרה נזכור שיש חיוב מן התורה להתפלל על כל פנים פעם אחת ביום. מלבד זה בסיום התפילה, כשהוא מוסיף בבקשות, אם יש לו, באלוקי נצור, מקיים מצווה של תפילה בכוונת הלב. אני מכוון לקיים מצווה תפילה כאשר ציווה השם ולעובדו בכל לבבכם. אצלנו כתוב, אצלנו דפים מיוחדים שבהם כתוב את הכוונות ולעובדו בכל לבבכם. וגם לעמוד בתפילה, לעמוד בתפילה, ויעמוד פי נכס ויפלל. זה מצווה גם כן, דאורייתא. אז לכן כשעומד מ-18, לפני שמתחיל 18, מכוון שתי כוונות. אחת, ולעובדה בכל לבבכם, כאשר ציווה השם, ואחת, ויעמוד פי נכס ויפלל. זה מכוון לקיים מצוות עמידה לפני השם בתפילה כאשר ציווה השם כשמגיע לעל הצדיקים, בברכת על הצדיקים יכול לקיים המצווה לאהוב תלמידי חכמים. למה כתוב, ואהבת את אדוני אלוהיך, את לרבות תלמידי חכמים. אז יכוון לקיים מצוות אהבת הצדיקים כאשר ציווה השם. אני מכוון שם שלוש כוונות. אהבת השם, סליבה, לרבות, סליחה, לרבות תלמידי החכמים, לא תראה את השם אלוקיך לרבות תלמידי החכמים, וגם אהבת הגרים, כי כתוב בגרי הצדק. צריך מצווה לאהוב את הגרים. שלוש מצוות אפשר לקיים שם בעל הצדיקים. בברכה לאחר מכן, ברכת בוני ירושלים, מקיים מצוות זכירת ירושלים, כאשר ציווה השם. ובברכה לאחר מכן, את צמח דוד עבדך מכוון לקיים כן? מצוות ציפייה לישועה, לישועתך קיוויתי אדוני, כאשר ציווה השם. ושמע קולנו, יש נוסח שמה, נא השם חטאתי וכולי, וידוי. אז אדם אומר, הרי אני מכוון כי אם מצוות וידוי, כאשר ציווה השם, שנאמר, והתוודו את עוונם. ואז אומרים את הנוסח שיש שמה, ומתוודים. במודים, בשעה שהוא אומר מודים, הוא צריך להודות לקדוש ברוך הוא על החסדים שעושה עימנו. ובזה הוא מקיים מצווה, לקיים מצוות זיכרון חסדי השם כאשר ציווה השם. חסדי השם כי לא תמנו, כי לא חלו רחמה. אז זה אני מקווה שתזכרו משהו, ואם לא תחזרו על זה עוד פעם, ואם לא יש את הספר. וכל כך הרבה מצוות על הדרך. אנחנו בלאו הכי מקיימים מצוות בעצם זה שאנחנו מתפללים והכל והכל והכל. ועוד בתוך המצוות אנחנו יכולים לעשות עוד מלן תלפים מצוות. לא לשכוח, אחרי שגומרים את התפילה להודות לשם שזיכה אותנו להתפלל לפניו, לברך לשמו. זיכה אותנו להתעטף בטלית, להתעטר בתפילין. להודות, גם צריך להודות. יש מצווה להודות, הרי הריינו מכוונים לקיים מצווה להודות לשם.

הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אל קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אל קדוש כשם שיהיה לכם יום טוב, המשך שמוע טוב, ולזכור שהיום יום שני בשבת, שזה אומר שאנחנו מקיימים מצוות זכירת השבת. כל פעם שמזכירים את השבת, חושבים שבת, קונים לכבוד שבת, מתכננים לכבוד שבת, מקיימים מצוות זכירת השבת, דאורייתא. אני מכוון לקיים מצוות חכמים ריבי חנניו בנענשי אומר עשו הקודש ואורחו זכות את ישראל לפי הרבו לעם תורו שנה אמר אדונו בסלמם סדגו יגדיל תורו יא דירפה הריני מכוון באמירת הקדיש לקיים עשרים וארבע מצוות עשה באהבה ביראה ובשמחה של ונקדשתי בתוך בני ישראל והלכת בדרכיו